רוצים להרוויח בענק עם פיוטרים? חשוב שתכירו לעומק את המסחר החוזי בביטגט. כל פעולה מתחילה מפאנל הפקודות המתקדם שמעניק לכם שליטה מלאה על כל עסקה. אבל תשימו לב. מצב המינוף. בביטגט ניתן לבחור בין מצב קרוס, שמחלק סיכון בין כל הפוזיציות, לבין מצב isolated, שמבודד כל עסקה בנפרד. רוב המשקיעים המנוסים בוחרים ב-isolated, כדי שהפסד בעסקה אחת לא יגרום לחיסול של כולן. ביטגט גם מאפשרת מינוף גבוה במיוחד, עד פי 125. זה מתהבל, שימו לב. זה גם מעלה את הסיכון לחיסול מהירה, אז השתמשו בזהירות ותכננו נכון את כמות ההשקעה. ועוד יתרון, העמלות בביטגט נמוכות מאוד במיוחד אם נרשמים בקוד ההנחה המיוחד שלי בכותרת. חיסכון משמעותי לעומת מתחרים אחרים. הירשמו עכשיו עם קוד ההנחה ותהנו מ-50% הנחה בעמלות מסחר. כך תרוויחו יותר ותסחרו בראש שקט.